אחי הרב עוזי דיבר על הראשון לציון. הראשון לציון הוא רבי חיים בן עטר. כשסבא עלה לארץ, הוא לא הכיר את ספרו. רבי חיים בן עטר, שלפני שבוע ציינו את הצטלמותו, מקובל חשוב שעלה ממרוקו וגם פה בירושלים. סבא ישב בבית הדין עם הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, ופעם הרב אליהו שאל אותו אם הם דנו באיזשהו נושא, הוא שאל אותו אם הוא מסתכל בראשון לציון. וסבא אמר, אני לא מכיר את הספר הזה. הוא אמר לו, ספרו של רבי חיים בן עטר. אמר סבא, רבי חיים בן עטר, מקובל, לא כל כך עסקתי בזה. הוא אמר, לא, רבי חיים בן עטר כתב על הגמרא כאן, סבא אמר לו כי את הספר, למחרת הרב אליהו הביא לו את הספר האישי שלו, אמרת שהוא בצלך, את ספרו של רבי חיים בן עטר, הספר שלו בציון, וסבא כל כך התפעל מהספר, עם סברות ישרות, חבודתות, קמבליסטיות, שבפירוש שלו, כמעט בכל מקום של רבי חיים בן עטר, אם הוא מביא משהו, סבא מצטט אותו כלשונו, עם שני חכות מאשר ראשונים, כמו כסף משנה, יפה משנה, לעוז, סבא עושה את זה, את הציטוט, באופן עקבי, עם שניים הפרשנים האחרונים, שממש דווקא נפשו בהם. רבי חיים בן עטר בפירושו הראשון לציון, והרבי מסוף התשובה אחרי נזר. שניהם, הוא אמר, יש להם אמת, יצוקה, שמחשבה ישרה, הם מפרשים את הרמב"ם בצורה מדויקת, בצורה נכונה. אז הרב עוז הזכיר, בדרך אגב, שכך סובר גם הראשון לציון רבי חיים בן עטר, שאין עולם בשבת, זה לא מקרה. זה